בוקר טוב לכם. ראשית, מרכז הכובד שלנו נע מדרום לצפון. אנחנו בשינוי הדרגתי, יש לנו עוד משימות בדרום, יש לנו חטופים, אנחנו צריכים להביא אותם, אנחנו מנהלים על זה מסע ומתן, ואני מאמין שאנחנו נצליח להגיע לתוצאות, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אבל במקביל אנחנו מסתכלים על התוקפנות של חיזבאללה. כל לילה תוקפים, גם בגזרת האוגדה וגם בתקיפות עמוקות שעשינו הלילה במרחב בעלבק, בפקע בכלל, על מחסני המלח שהתפוצצו שם עם תחמושת איכותית. כל הדברים האלה זה פעולות שהן מצד אחד שגרת הלחימה, מצד שני הכנה לכל דבר שיכול לקרות. מדוע? מפני שאנחנו רוצים להחזיר את התושבים צפונה. אנחנו רוצים להחזיר אותם בביטחון. אם תיפתח הדרך לעשות את זה בהסדרה, נעשה את זה בהסדרה. אם לא תיפתח הדרך הזאת, נפתח אותה. קדימה. וזה משימה שלכם. בהתחלה של מערכי האש והמודיעין, ולאחר מכן המערכים של הכוחות המתמרנים. עכשיו, מתי זה יתגלגל אליכם? אני לא יודע. זה יכול לקרות בלוח זמנים קצר, ואנחנו לא תוחמים את עצמנו בלוחות זמנים לעצמנו, אבל בוא נאמר כך, ברמת החטיבה בוודאי, כל דבר שיקרה עלול להיראות כהפתעה. האויבים שלנו נלחמים עד מוות, זה תמיד היה ככה. הוא מוכן למות בעמדות, כולם, חיזבאללה, חמאס, כל אחד. אבל בקרב העיקש הזה, אם אתה מוציא אותו משיווי משקל, הוא לא יודע מה לעשות. זה הסיפור. זאת אומרת, אם אתה בא בכיוון הצפוי, כמו שהאויב צופה שאתה תגיע, אתה תשלם מחיר, הוא ישלם מחיר, אני מניח שנכריע אותו בסוף. אם אתה מגיע בכיוון אחר, במחשבה אחרת, בתחבולה נכונה, כל העסק יוצא משיווי המשקל, יש לנו זה הוכחות לאורך שנים. לכן, מרכז העניין זה מצד אחד נחישות והתמדה ודבקות במשימה כשאתה נלחם, מצד שני לחפש כל הזמן את הדבר הבא, ויש לנו יתרונות גדולים על האויב בכל מיני נושאים שהם משרתים אותנו על מנת ליצור את התחבולה. ואנחנו מחויבים להשיג את המטרות שלנו. בסוף כשאני מסתכל על התוצאות, נכון לעכשיו, בלבנון, חיזבאללה, פלוס אמל, פלוס ארגונים פלסטינים, יש מעל 500 הרוגים. חצינו את רף ה-500 אתמול. הדבר הזה הוא נושק למה שקרה להם במלחמת לבנון השנייה. אנחנו עושים את זה הרבה יותר מדויק, הרבה יותר איכותי. יש שורה הרבה יותר גדולה של מפקדים בכירים. ממוחסן, דרך מפקדי הגזרות, מפקד רדואן, מפקדי חטיבות ומקביליהם. כל הדבר הזה מאוד ממוקד, מאוד מחיב להם. מה שנשאר עכשיו זה דריכות, ואני מניח שאתם כבר מספיק ותיקים בשביל לזכור שהרבה פעמים אמרתם לעצמכם, זה לא יקרה, לא יקרה, לא יקרה, בסוף זה קרה. בכל מיני מקומות, אני זוכר את זה שנים, מכל הזוויות. מה אמרו לי ומה אני אמרתי לאחרים. והרבה פעמים ישמנו, לא קרה כלום, אבל היו גם פעמים שזה קרה. צריך ללכת לחומרה, לקחת בחשבון את הדברים. יש פה את מיטב היחידות של צה"ל, תן חוכמות. תודה רבה לכם.